ונסיים בהלית ישורון, ואחרי החדווה. הלית ישורון, עורכת ומתרגמת, בין השאר, ערכה מבחר משירי חדווה רחבי, עד שוב אשמע אותך, שיצא לאור ב-2019 בהוצאת הקיבוץ המאוחד. לאחרונה ערכה את הספר חרסים, מעזבונו של אביה, אבות ישורון. אלית, בבקשה. כן. אני אקרא, אתם שומעים? עובד? עובד. עובד. עובד, עובד. עובד. אני אקרא את ועוד משהו. ועוד משהו. או ליפול לרגליך קטנות ולבכות, או לקחת לחם ומלח ומים, או אפילו שעון אל המדבר, וללכת במדבר ולטעות במדבר, מאחורי המדבר, או לא חשוב לאן, העיקר הלאה מכאן. וזה שעכשיו זה אחרת, קהות החושים מתקרבת, אבן קטנה נהפכת למגדל, קיר מתפורר נהפך לערימה של תכלת, טיפת דם על הרצפה נהפכת לשטח מיסטי. מציאות אחר מציאות מתהלכת שיקורה כבר שבוע עם הסנדלים האלה והדם והמגן דוד. בסך הכל אני כלבה בלה מתגוררת בהרי געש שאלוהים ברא לה חגה בדממה אחרי שום דבר מלבד לשוחח, לשוחח, לשוחח כזו שאין לה אפילו מלונה משלה. והמוות הקטן, עם האיפור הלבן, זה שלא גרע ממני עין, מרים את ראשו לשמיים וצועק לכל העולם, חדווה, חדווה שלי, כמה בזבזתי את החיים שלי על האגדה המטופשת שלך. תודה, חדווה.